הגעתי היום לגוש עציון לפתיחת שנת הלימודים. אני נמצא כאן בתקוע, ליד בית ספר הכי תקוע. סיימנו עכשיו את טקס פתיחת השנה של כיתות א' עד ג'. תוך כדי הטקס הייתה כאן הזעקה, אירוע ביטחוני. אי אפשר היה שלא להתפעל ולהתרשם מהשקט הנפשי, גם של הצוות המקצועי של בית הספר, גם של התלמידים. ואני חושב שפתיחת שנת הלימודים העוצמתית הזו כאן בגוש עציון ובכל ההתיישבות מוכיחה שום דבר לא ימנע מאיתנו לממש את הזכות שלנו על הארץ שלנו לקיים חיים יהודיים כאן באזור הנפלא והמיוחד הזה.